איך לצאת מדפוס הריצוי, איזה כיף שאתם כאן איתנו בפודקאסט, עד זה הכל. אני כל כך מתרגש ושמח שאתן באמת כאן באות ומתפתחות ובאמת מקשיבות לתוכן כל כך איכותי שיכול לעזור לכן לצאת מהלופ שאתן בעצם נמצאות בו. אני כל כך מכיר מה זה בעצם דפוס הריצוי, זה, זה דבר שכולנו כולנו חווים. אנחנו נמצאים בחברה כזו שכל הזמן אומרים לנו שאנחנו צריכים כל הזמן להתחשב בבן אדם אחר. אנחנו כל הזמן, מגיל קטן, מגיל כלום, אנחנו צריכים להתחשב, אנחנו צריכים להסתכל רגע על הרגשות של הצד האחר, אנחנו צריכים רגע להקשיב, רגע לראות, אולי זה פוגע, אולי המילים שלנו פוגעות, אולי משהו מסוים שאנחנו אומרים, או בדרך שאנחנו מתבטאים, או אפילו בלבן. בוש שלנו, אנחנו צריכים לשים לב, כי אחרת אנחנו עלולים לפגוע באדם אחר. ואוטומטית זה כבר מתחיל איזשהו דפוס כזה של ריצוי, ואנחנו באמת, אני רוצה רגע, רגע לרדת איתכם לעומקם של הדברים, כדי שבאמת תבינו, כי באמת אנחנו חיים בתוך חברה כזאת, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק איך לעצור את זה. זה מין לופ כזה אינסופי, ואני רוצה באמת ש, אה, ככה לעזור לכן לפתור את המקום הזה שאתם נמצאות בו. אם הגעתם לפרק הזה, זה פרק שהוא... סופר חשוב, וזה פרק שהוא בדיוק מדבר על המקום הזה של, של הריצוי ואיך uh, באמת להעריך את עצמנו יותר, כי ריצוי, כשאנחנו מדברים על דפוס ריצוי, זה, זה בעצם מראה לנו, כשאנחנו מרצים אדם אחר, אנחנו בעצם נותנים over מעצמנו ו ולנו, לנו לא נשאר. אוקיי, okay? ממש היום בדיוק דיברתי עם, עם, עם לקוחה מתעניינת שהיא באמת ככה רצתה להיכנס לתוכנית שלי. Uh, ו ובאמת ככה קבענו את הפגישה הראשונה, והיא באמת כזה אמרה, אני נותנת פי 700 מהלב שלי, אני נותנת את, את כל כולי לצד האחר. ואז הצד האחר, <laughs> הוא לא רואה אותי, הוא לא מתייחס אליי, הוא לא מקשיב לי, מה זה, מה זה הדבר הזה, כאילו, למה זה קורה? אני, אם אני נותנת over, אז הוא גם צריך לתת ככה, כאילו, לא ככה? מה, מה זה לא עובד ככה? הסברתי לה שזה לא, ובאמת נתתי לה את כל המידע שהיא צריכה בשביל להבין כמה... כמה זה, זה פשוט שגוי בתוך הראש שלנו. כי, כי זה, זה פשוט מראה, כשאנחנו לא נותנים לעצמנו, כשאנחנו נותנים יותר מדי לאחר, ז, זאת אומרת שלנו לא נשאר. זאת אומרת שאנחנו לא, לא קשובים לעצמנו, למה שאנחנו באמת צריכים. אנחנו פשוט שמים את עצמנו בעדיפות אחרונה. וכשאנחנו שמים את עצמנו בעדיפות אחרונה, זה מה שאנחנו שולחים ליקום. אנחנו אומרים ליקום, אנחנו עדיפות אחרונה. אז למה אם אנחנו נצעק את זה ליקום, למה נראה לכם, או לנו, שהיקום יביא לנו מישהו ש... ישים אותנו בעדיפות הראשונה. הרי זה מה שאנחנו אומרים, זה מה שאנחנו מוציאים מה מהפה שלנו. אז יאללה, בואו ניכנס רגע לעומקם לא. um, של הדברים כדי שנבין בכלל מאיפה הדבר הזה נובע. כל בן אדם אה, הוא עולם ומלואו, כן? אנחנו אינדיבידואל, כל אחד באמת יש לו את המורכבויות שלו וכל אדם באמת מפתח דפוסים ממקומות שונים. אני רוצה לתת לכם דוגמה, שבאמת הדוגמה הזאת יכולה רגע לעשות קצת סדר. אנחנו מגיל מאוד מאוד קטן, קודם כל, כל כשאנחנו נולדים, אנחנו נולדים בלי כלום. אנחנו, אני חוזר על זה כמו מנטרה בתוך הפרקים שלי, כדי שתבינו שאנחנו לא נולדים עם דעות, עם רגשות, עם מחשבות, עם תפיסות, אמונות, הסכמים, התניות, אנחנו לא נולדים עם אלו. אנחנו אוספים את זה במהלך החיים. עכשיו, אם אנחנו אוספים את זה במהלך החיים, אז מה קרה שם? אז מה שקורה שם זה בעצם... נוצר איזשהו, א, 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 איזשהו, זאת אומרת, לא נוצר, באמת חוויתם איזשהו אירוע, שהאירוע הזה בעצם ייצר לכן איזושהי אמונה, זאת אומרת, לכן, לנו, אוקיי, אני, אני בתוך כל החוויה הזאת, כן, אני אדם בדיוק כמוכם וכולנו חווים את כל, ה, את כל הדבר הזה, אבל כן, אנחנו בסוף, מפת... מתוך איזשהו אירוע, מפרשנות מסוימת, אנחנו... זהו, כאילו זה נתפס לנו לכל החיים. עכשיו הפרשנות הזאת לא סתם נוצרת, כן? היא נוצרת מרגש מודחק. האמונה שנוצרת הסכם שנוצר לנו בתוך החיים, הוא, הוא מתוך רגש מודחק. אמונה או הסכם לא, לא ייווצרו אם לא יהיה איזשהו רגש שממש נוצר שם ולא קיבל באמת איזשהו מענה או ריפוי. אז אני אתן לכם דוגמה. נגיד, סתם לצורך העניין, נראה לי שאפילו נתתי את הדוגמה הזאת באחד הפרקים, אבל אני אתן לכם את זה עוד פעם. אה, נגיד, אה, נגיד ילדה, שהיא באמת עכשיו ככה קיבלה ברבית חדשה, אה, וככה התחילה לסרק אותה, וזה, וכזה ממש ממש התלהבה ממנה, ואז כזה היא סירקה אותה יותר מדי חזק, ובום, תלשה לה את השיער. הברבית הזאת הייתה, עלתה מאוד מאוד יקר לאימא שלה, ואימא שלה כזה הסתכלה עליה, ובמקום להגיב בצורה של אוקיי, כאילו, שיער, היא פשוט צרחה עליה, והיא אמרה לה, מה? אני ממיטב כספי, השקעתי לך את זה, קניתי לך את זה, את ילדה רעה, את לא מעריכה. אוקיי, okay. עכשיו פה יש לנו בעצם שתי אופציות. ברגע שהילדה שומעת את הדבר הזה, והיא לא מקבלת גם חיבוק, אפשרות באמת לפרוק את הרגשות שנוצרו רגע מהאירוע הזה, היא בעצם יוצרת איזשהו הסכם. כי פה נוצר באמת אה, אה, רגש מודחק. שהיא לא באמת עבדה איתו, היא לא באמת נתנה לו מקום. וזה פשוט נוצר, זהו, זה שם, שם זה נשאר. עכשיו יש לנו שני אפשרויות לפיצוי. זה לא שאותה ילדה, היא באמת, ת, תבין, כאילו, תקבל על עצמה, אוקיי, okay, אני ילדה, אני אישה לא מעריכה. אני לא מעריכה. זה מה שאני, אני אישה שלא תעריך, אני ילדה שלא מעריכה, וככה אני אהיה, yeah, אני גם ילדה רעה, ואני אעשה מה שילדה, מה שילדות רעות עושות, אוקיי? סתם לצורך העניין, אם אנחנו מדברים על, על אנשים אה, שהם באמת כזה, כאילו, סתם לצורך העניין בבתי ספר, למה ילדים מחרימים? למה ילדות אה, עושות אה, ככה אה, חבורות נגד ילדה אחרת? למה? זה מתחיל מהמקומות האלה. כשאנחנו כשאנ... פוגשים את ילדה רעה או ילדה לא מעריכה, שוב, אנחנו כמובן לא מאשים את ההורים, כן, אנחנו גדלנו, וזו העברה בין-דורית, ההורים שלנו חוו, באמת, תיכנסו לרגע לשיחה עם ההורים שלכם, תשאלו אותם מה הם עברו עם ההורים שלהם, וואווווווווווווווווווווווווו אז אין לנו כאן בכלל האשמה. אבל כן, סתם, כאילו, אם אנחנו כבר מדברים על העניין של החרמות, אז... אז כל המקום הזה, זאת אומרת, שאני מנסה להחרים אדם אחר, זה כדי להרגיש משמעותי, להרגיש אהוב, להרגיש באמת שאני מפצה על מה שחוויתי בעבר. וזה בעצם מתחיל משם, מהנקודות הקטנות האלה שהן באמת יכולות להפוך לנקודות גדולות. Um, ואז בעצם יש לנו את המקום הזה, הדפוס פיצוי הזה, אני אהיה ילדה רעה, אני לא אעריך, זה, זה, זה מה שאימא שלי אמרה, בזה אני אאמין. או שאני אעשה בדיוק ההפך, והנה אנחנו מגיעים ממש לשורש. דפוס הריצוי. אני אעשה הכל כדי לא להיות ילדה רעה, אני אראה כמה, לכולם כמה אני ילדה טובה, כמה אני טובה, כמה אני בסדר, כמה... אני אני יראה לכולם, אני עכשיו אעשה הכל בצורה פנומנלית כדי להראות לכולם כמה אני לא ילדה רעה, אימא שלי טועה, ובמשך כל החיים היא בעצם תפצה על זה. זאת אומרת, אם היא לא תפצה על זה, אוקיי? זה, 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 זה שוב, זה לשני המקומות. אם היא לא תפצה על זה בדרך להיות ילדה רעה, כמו שבהסכם שלה עם המערכת שלה נוצר, אז היא בעצם תרגיש שהיא לא אהובה מספיק, שהיא לא מקבלת יחס, היא חייבת להשיג את היחס, את האהבה והמשמעות. שלה דרך הפיצוי הזה או דרך הפיצוי השני שאומר אני חייבת לעשות הכל בצורה מושלמת, אני חייבת לעזור לאנשים, אני חייבת להראות לכולם, אני חייבת לתת יותר מעצמי, לתת מתנות, לתת אהבה, לתת אה, אה, יחס, לשלוח הודעות, לעשות את כל הדבר הזה וזה פשוט אובר ואובר ואובר של דברים שאנחנו פשוט כבר לא כאילו, זה מטורף. זה מטורף כמה זה מתחיל מהנקודות הקטנות האלה. עכשיו, מה עושים עם זה, אוקיי? כל הדבר הזה נמצא בתוך המערכת. מה אנחנו עושים עם זה? אוקיי, אז מה שאנחנו עושים, באמת עם כל אמונה, וכל כל, כל אמונה בסוף זה, זה מתוך איזשהו רגש מודחק. ומה שאנחנו עושים עם זה, זה באמת, רגע, נוגעים בנקודה הזאת של, ה, של הרגש. ממש שנייה לתת לה... מרחב, כי הרגש הזה הוא לא קיבל ביטוי, אוקיי? רגש זו תנועה, אנחנו כבר דיברנו על זה בפרקים הקודמים, רגש חייב לצאת איכשהו, ואם הוא לא יוצא, אז נוצר הסכם, אוקיי? וההסכם, האמונה, ההתניה, היא פשוט נמצאת במערכת, אז מה, מה אנחנו עושים? אנחנו באמת ניגשים למקום הזה שבו נאלצנו, זאת אומרת, נפגענו מאיזשהו אמרה מסוימת, אירוע מסוים, משהו שבאמת עברנו. ואנחנו בעצם ניגשים לזה ורגע מנסים להבין מה בדיוק הרגשנו שם. הטכניקה היא ממש ממש פשוטה, אוקיי? היא יכולה להיות דרך כתיבה אינטואיטיבית, היא יכולה להיות uh, דרך שיחה עם עצמנו, כדי ממש רגע להבין, אני עושה את זה ממש עם עצמי בדרך התבודדויות. Uh, בתוך התוכניות שלי עם נשים אנחנו בעצם נכנסים ממש לד... לדמיון מודרך כדי רגע לגשת לילדה הזאת אנחנו ממש נכנסים לסיטואציה מסוימת כדי רגע לפרוק את הרגשות ואז זה פשוט פוף, זה נעלם למה זה נעלם כי בעצם אנחנו כבר לא צריכים אין לנו שום צורך לפצות, אנחנו פשוט ממש ממש מרפאים את זה מהשורש, ואז אין לנו שום אמונה, כאילו, אנחנו יכולים פשוט לשתול עץ חדש של אמונה חדשה, שיניב לנו פירות חדשים, אבל מה קורה כשאנחנו כל הזמן נאחזים בשני עצים, אנחנו לא יודעים עם מי לקטוף קודם, יש לנו גם את העץ הזה שאומר, וואי, זה לא בסדר לרצות, אני רוצה באמת להיות עני, אני רוצה להעריך, אני לא רוצה לרצות, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, והמוח לא מכיר לו, הוא יודע רק מה כן, וכל פעם שאת אומרת אני לא רוצה לרצות, את מרצה עוד יותר, ויש גם את העץ השני שהוא פשוט... כבר גדול, והוא כבר ממש ממש <laughs> עם, עם שורשים מאוד מאוד חזקים באדמה. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רגע לא לעקור את השורשים האלה, אלא פשוט להתייחס אליהם. פשוט להתייחס אליהם, פשוט להבין בדיוק מניין השורשים האלה מגיעים. כשאנחנו מבינים מניין השורשים האלה מגיעים, יש לנו דרך באמת רגע לפתור את זה. לפתור את זה, וממש שם לייצר עוגנים חדשים. ממש לייצר שם מענה לרגשות האלה. כשיש לנו מענה לרגשות אנחנו לגמרי יכולים גם להמשיך לעבודה המנטלית, אבל העבודה המנטלית ללא עבודה רגשית, שזה בעצם השורש, היא לא תוביל לשום מקום, פשוט לא, זה אין מה לעשות, אני, אני באמת באמת כאילו כמעט עשור בתוך התחום הזה, ואני יודע באמת מה כבר עובד, זה לא שאני, לא יודע, כאילו באמת, אני לא, חלילה, אני, כלום ושום דבר, באמת ככה אני מתייחס לעצמי. אני מקבל שפע מהבורא, ומזה אני בעצם מעביר הלאה, ואני רואה מה עובד לאנשים, ובאמת, ברגע שאנחנו מרפים את הסיטואציות המסוימות שבעצם הביאו לחיים שלנו הסכמים ואמונות שהם כל כך... וואו, כאילו, הם כל כך... <אנת> לא משרתות אותנו, בדיוק ההפך, כאילו, יש לנו, יש לנו מקומות שהם כאילו מאוד מאוד יכולים לשרת, אוקיי, סתם לצורך העניין, עכשיו נדחוף את היד שלנו לאש, והמערכת הזאת כל הזמן תגיד לנו, ליאור, לא לא, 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 לא לדחוף את היד לאש, זה מסוכן, זה כואב, זה, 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 אתה תיחווה, אז לא, ו... אז זה, זה, זה באמת עובד, כי המערכת שומרת עלינו. עכשיו, זה בדיוק כמו אנטיביוטיקה, זה גם מה שאמרתי היום על הלקוחה הזאת, שזה... כשאנחנו לוקחים אנטיביוטיקה, אנחנו מחסלים גם את החיידקים הטובים וגם את החיידקים הרעים. כאילו, סליחה, גם את החיידקים הרעים וגם את החיידקים הטובים. זאת אומרת שהחיידקים הטובים אמורים להישאר, אבל זה פשוט מחסל את הכל. וזה מה שקורה עם האמונות, הן פשוט מחסלות הכל. כאילו, מבחינתם, זה לא משנה עכשיו אם אני מגנה עליך מאש, או אני מגנה עליך מ... מלחוות זוגיות טובה. לא, אני מגנה עליך מהכל. הכל. ואנחנו לא מבינים שיש לנו כל כך הרבה אמונות שאנחנו באמת לא זקוקים להן. אבל הם שם בגלל שהמערכת מגנה, היא עושה את תפקידה נאמנה. הגוף שלנו הוא גוף חכם, הבורא הביא לנו את הגוף הכי חכם בעולם, את המנטליות הכי חכמה, ה... הלב והרגשות הכי... אין, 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 כאילו, לא תמצאו טלפון יותר חכם ממה שיש לנו במערכת הזאת. ואני באמת רוצה שתעריכו את זה, כאילו, שתעריכו את מה שיש לנו, ובאמת, כאילו, הודיה, זה אחד הדברים הכי הכי חשובים. ולהבין שבסוף, לדבר הזה שאת חווה, שנקרא ריצוי, יש לו ריפוי. זה לא שעכשיו את תישארי עם הריצוי הזה לנצח, אבל זה קודם כל מתחיל בך. קודם כל, את, ברגע שאת תפטרי את המקומות שככה את מרגישה שבגללם את מרצה, וואו, החיים שלך יראו אחרת, כי את לגמרי יכולה לשתול אמונות חדשות. אבל כל עוד לא יהיה את, ה את הריפוי לשורש הזה, העבודה היא מאוד מאוד קשה. כי אני יכול לבוא ולהגיד לך, תקשיבי, בואי, תשימי אמונות חדשות, בואי, תנסי להתאמן עליהן, יאללה, כאילו, הכל טוב, בואי, תשאירי את העבר מאחור. ובסוף יצוץ. זה מה שקורה. וזה מה שקרה לי במשך שנים, זה מה שקרה גם ללקוחות שלי, כן? היה ניסוי וטעייה, אני לא מפחד להגיד את זה. כי בסוף, רוב המאמנים המנטליים הם באמת פונים רק אבל הם שוכחים שיש לנו לב, ורגשות, ווואו, כל כך הרבה דברים שהם יושבים שם, שאנחנו באמת צריכים שנייה לה להתייחס אליהם. זה חלק מהמציאות, זה קרה. אם אנחנו כל הזמן נתווכח עם המציאות, מה זה ייתן לנו? הרעיון זה באמת לקבל את המציאות כפי שהיא, להבין שאנחנו עברנו דברים מסוימים, אנחנו, יש שם ילדה, ילד, ששוכן לו שם, אנחנו רגע צריכים להתייחס אליו. רגע צריכים באמת לעשות איתו איזושהי עבודה. כשיהיה את העבודה ויהיה את היחס, אנחנו לגמרי יכולים לבנות חיים שלמים. וחדשים, אבל זה קודם כל מתחיל בנו. אז שיהיה בשורות טובות, בהצלחה, אני מקווה שממש תרמתי, אם יש לכם שאלות לגבי איך לצאת מדפוס הריצוי, אז אני כאן. שיהיה לכם אחלה של ימים, ונתראה בפרקים הבאים, איזה כיף.